והנה תיקון לכל הידיעות שמסרנו עד עתה. יועץ משפטי להיות בסדר גמור מהתחלה. חקירה, משטרה, אין. ישראל ניצח כפריסין בכדורגל, כלכלה, יופי, הכל בסדר. ככה נתניהו להגיד מתי הוא לדבר לפני כתבים והוא להיות צודק. יופי, קריין מצוין! תוואי מורדה כג ז'ופה! פיזדמתי. אל מול מתנחלים ערבים שמאלרים את חרבנו ניסה בגאון על חשש ישראלה אני עוד אראה לך דון ביבי תמיד הראשון ואם את לא תבין אז לוקח סכין וגם כוסה עושה בפנים אם בטוב לא הולך אז אני מחנך ועושה לך מאוד לא נעים רשות השידור ממציאה עוד סיפור נשסף לה מיד את הגרון על חיי ילדינו מפני תקשורתנו נגן עד יועץ אחרון בשבילך ישראל התמיד נסתערה ביחד מול כל ההמון נחליף יועצים ונבעת ביצים שתביני מפה בשלטון לכן את כולם בוא נזהיר ביבי ודון ולדימיר הופה! נו, אתה מוכן? כן, מוכן אז תיצאי אני מתבייש תתגבר קראתי שאתה נוסע לחסן במרוקו אני חייב ללמד אותך איך להתנהג טוב, אני יוצא, אבל אל תצחק בסדר שרה שרה שישמח שישמח שרה שרה שישמח אבל הבטחת, הבטחות צריך לקיים מי שמדבר קדימה, מה הדבר הראשון שאתה אומר למלך? תיר בחו ואיתיסדו תיר בחו ואיתיסדו טוב מאוד ותזכור שאצלם זה מנטליות אחרת חסן רצה לתת לי בשביל סוניה שני גמלים אז שרה שווה לפחות עז כן, זה נכון תזכור שהמרוקנים מאוד רגישים לכבוד שלהם אתה מספר לי ואתה זוכר מה אסור לך להגיד למלך, נכון? רגע, אל תעזור לי אסור להגיד לו שהוא מזכיר לי את דוד לוי נכון, מלכים לא אוהבים שאומרים להם שמזכירים את דוד לוי גם אנשים סתם לא אוהבים את זה מישהו קרא לי? ביבי, רציתי לבקש ממך שתביא לי משהו מהמלך בשמחה דוד, מה? מופלטה! כל יום היא אומרת שהיא תחשוף והיא לא חושפת כלום אז שאני אכנס בבוס ערב טוב רבותיי ורבותיי אני מזמין את החשפנית שלנו לחשוף הכל יאללה בובה תחשפי כבר תחשפי כבר פרסטיטוטקה נו יאללה מותק תחשפי תחשפי זה נורא דוחה לא? נו בובה זה לא נקרא לחשוף עוד עוד בסדר, בסדר, ראינו מספיק דווקא מתחיל להיות מעניין אמרתי שלא צריך יותר להעלים אותה בוס אמרתי די חבר'ה, חשבתי שאתם רוצים לראות את הכל רצינו, זה היה לפני שראינו מה עם הסתירה שם את הכל, את הכל, את הכל איי ראיתם איזה הסכם אדיר עשיתי עם מיקי התחש? גם חילקנו את האוטונומיה וגם השארנו את ההתנחלויות. אני פשוט גדול. עכשיו אף אחד לא יוכל להתעלם ממני. יעשו לי כבוד, יזמינו אותי לכל התוכניות בטלוויזיה וברדיו, בכל נושא ישאלו את דעתי, מי ביילין מה אתה חושב על המצב המדיני, ועד ביילין מה אתה חושב על רמת אביב ג' שיחקתי אותה. איזה כיף מתחיל דן. איפה הפודל הקטן שהזרוק פה? אין לו חשוב. הללויה דן, הללויה.
בתגובה להודעתו של מרדכי קירשנבאום, כי אם הסיפור איננו נכון, הוא יתפטר, הודיעו במשרד ראש הממשלה, אנו מוכנים לנהוג בהגינות. אם הסיפור כן נכון, קירשנבאום יפוטר. שמש במרום זורחת, אמא את אריה בנה שולחת. לך נבני הדתורה, ונשיב את העטרה. אריה, ילד שלי מוצלח. אריה בשלטון פוסע, ופתאום רואות עיניו, מה קופץ פה לפניו? איזה כיף, יש פה קומבינה! הוא חוטב בשתי ידיו, עובד ימיך אתה בבית. איפה אריה, מה קרה? והנה הילד שווים. מה זה? איפה התורה? משטור הבאתי לך. אוי לי, ילד שלי מוצלח. אין שירות ואין שכרה, ותורה יש רק הזית, אך מלא מלא הבית בחדמאות מעל אליי, נתפלים אליי. ערב טוב לך, איילה מלון. את נראית מצוין. רזית? כן, רזיתי. ומאז החשיפה כמעט שלא היה לי זמן לאכול. גם אתה נראה טוב, כרגיל. תודה, תודה. בעניין החשיפה, האם מסרת למשטרה את כל העובדות שבידייך? מסרתי את העובדות, אך כעיתונאית מסורה ורצינית, סרבתי לחשוף את המקור שלי. כל הכבוד לך, היפ היפ הורי. אם כן, רפיק מלון, האם זה נכון שיש בידיכם מסמך מושמע? יש בידינו מסמך מושמע, מסמך נראה ומסמך מסריח. זה נשמע כמו יציקת בטון של ראיות. דימוי מצוין, מר מלון. אמרו לך שאתה מגיש חדשות מוכשר ביותר. כן, אמרו לי. ובכן, תודה לכם, חזקו ואימצו. ועוד בפרשת החשיפה, הטלוויזיה החלה בהפקת סדרת דרמה תיעודית המתארת את פרשת בר-און חברון. דובר הטלוויזיה מסר כי לגילום דמותו של אריה דרעי בסדרה נבחר השחקן משה איבגי. על תפקיד איילה חסון עדיין מתמודדים שני שחקנים, קרן מור ומשה איבגי. שלום, אני נורא מתרגש לחזור פה למוסקבה. חורף קשה מאוד, קשה. אני עומד פה במינוס 40, ראה אתכם תבריש, רעדים מקור, רבים, תור ללחם עד כיכר אדומה, אינפלציה עד לשמיים, מרוויחים קדחת, רובל מתחת והחיים בתחת. אבל אני רוצה להגיד לכם שבשום פנים ואופן אסור להתייאש ואסור לאבד תקווה. יהיה טוב! נתפלל ונתחנן לתיקון נשמת הצדיק הקדוש הרב אריה דרעי. אמן, כן יהי רצון. שכל חטאיו ילבינו כשלג. שכל חטאיו ילבינו כשלג. ותוסר הכללה מעל ראשו. ותוסר הכללה מעל ראשו. שתצליח דרכו. שתצליח דרכו. ותאיר צדקתו. ותאיר צדקתו. מחביב על אדוני. דלי על אדוני. ומבסוף יצא זכאי. דלי יצא זכאי. הוא גדול. יש לי אישה שאוהבת אותי, אימא שלי, המון אידיאלים וגם אמונה, תמיד בוכה, תמיד היא אומרת רק מה שרוצה, אימא שלי, לא מוותרת אפילו טיפה על הארץ שלה. אמא, אמא, יאללה מניה, הכל השתנה, מה קורה לך, מה? אמא, אמא, היא לא תתפשר ולא תוותר, לא! גם, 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 גם יש לי דעה ממש ברורה, אך תמורת תשלום ממש סמלי, היא למחירה. יאללה, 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 למחירה, מי נותן ונפצע? אומץ חבר'ה, אומץ. נגיד להם הכל בפנים, שישתוללו עד מחר. לא לפחד מהם. הנה הם שם, קדימה ביבי, תגיד להם. אני? למה מי? אני. אוקיי. גבירותיי ורבותיי, היועץ המשפטי הבא הוא אליקים רובינשטיין. הם מוחאים כפיים.
לזרוק פרחים! שמחים על המינוי? איפה טעינו? ערב טוב לך, מר דרעי. ערב טוב, תסלח לי שאני מחובר למוניטור, אבל מאז האירוע בלב שעברתי בגלל העיתונאית, אני חייב להיות במעקב רפואי צמוד. זה בסדר גמור. מה תגובתך להאשמות החמורות שהועלו נגדך? אתה יודע שעוברת עליי תקופה קשה, אני עומד בלחצים איומים, קשה לי לנשום, אין לי אוויר. להביא לך כוס מים? לא, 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 אני פשוט מאוד מתרגש. או, הנה, הנה, תראה במוניטור. כן. איך אתה מסביר את העובדה ששמך קשור לכל כך הרבה פרשיות שונות? זו הסתה. אני מבקש, אתה רק מחמיר את מצבי. אין לכם מצפון, אתם עוד תהרגו אותי. איי, קשה לי מאוד לדבר, יש לי כאבים בחזה. האם אתה רוצה שנפסיק את הרעיון? מה עשיתי לך, אוויר? אוויר, אני בקושי נושם ואתה משפט אותי. אני מרגיש כמו מנגל, אתם שופכים את דמי. אוויר, אוויר. מר דרעי, אני מעדיף לסיים את הרעיון בשלב זה. לא הייתי רוצה לקחת על עצמי אחריות לבריאותך. תודה שבאת לאולפננו. תודה, גם לך. יפידי יווי, יפידי יי, וונדרפול פילינג. היי, ולדימיר, אמרה מקולקלת. תן לי לטפל בזה, בוס. בבקשה, בוס, תהנה. ולדימיר, מה זה? אני נראה זוועה. אל תדאג, בוס. איכס, מה זה? ולדימיר, עוד פעם אחת ואתה חוזר להיות דורמן בדיסקוטקים. אפשר להסתובב, בוס. תראה איזה יופי. שיחקת אותה, ולדי. מראה מצוינת. Oh, I look gorgeous. המדרן טוביה צפיר חיכה השבוע את אריק שרון בנוכחותו. חיקוי טוב, אמר שרון, אבל ברק עושה חיקוי טוב יותר של ביבי. טייסי חברות תעופה זרות התלוננו כי הר הפסולת בחירייה גבוה מדי. אנו רגילים לטוס עוד 5 דקות עד נתב"ג, אמרו הטייסים, ורק אז לנחות בזבל. בעקבות העלייה במשכורות הבכירים, הוחלט במנהל האוצר לאמץ פתרון מן המגזר הפרטי. אם הבכירים לא יסכימו לרדת בשכר, אמרו באוצר, נתחיל לייבא בכירים מחול. הבכירים התאילנדים הם שקטים וממושמעים, והם יוכלו לעבוד בינתיים עד שנוכל שוב לייבא בכירים מעזה. לפני שנים רבות בארץ שוויצריה, נדרש הגיבור וילהלם טל לקלוע בתפוח על ראשו של ילד. למה לך לראות בי? תסתכל עליי, אני כל כך עשיר בויטמינים, עשיר באנרגיות. אני מאוד מאוד עשיר. אני במקומך הייתי שומר אותי ויורה בילד. אל מול מתנחלים ערבים שמאלנים את חרבנו ניסה בגאון על חשש ישראלה אני עוד הרי לך דון ביבי תמיד הראשון ואם את לא תבין אז לוקח סכין וגם כוסה עושה בפנים אם בטוב לא הולך אז אני מחנך ועושה לך מאוד לא נעים עם רשות השידור ממציאה עוד סיפור נשסף לה מיד את הגרון על חיי ילדינו מפני תקשורתנו נגן עד יועץ אחרון בשבילך ישראל התמיד נסתערה ביחד מול כל ההמון נחליף יועצים ונבלט בביצים שתביני מפה בשלטון לכן את כולם בוא נזהיר ביבי ודון